ואני חוזר למה שהסברתי ממש בתחילת הסיור. כל השטח הזה היה... כל השטח הזה היה תחת, תחת המילואים המלאכותיים. אתם רואים, כן, תסתכלו בחתך, תסתכלו במי ששם לב כשיצאנו מהמנהרה, להסתכל ימינה, או אתם יכולים לראות מעל הגג של חדר הכס. אלה המילואים המלאכותיים, תראו, זה עוצמה אדירה, זה 3-4 עד 6 מטר של מילוי מלאכותי שמורכב מאפר, חצצים, אבנים גדולות, קורות עץ שנשפכו רובד אחרי רובד. אנחנו פשוט בגלל עבודות בעיות רטיבות בחדר הכס, זה היה לנו מצוין, עשינו מה שניסוי וחפרנו את השטח מעל הגג, אתם רואים אותו שם, במשך 6 שבועות עם מסוע, עם פועלים, רק את הקטע הזה, אז אני נותן רק את, את היחס, כמה זמן זה לקח להם מן הסתם להקיף את כל ההר במילוי האדיר הזה. ותראו מה, במהלך החפירות שלנו, מה נמצא. קודם כל, התיאטרון, התיאטרון הפרטי, אולי אודיאון יותר מאשר תיאטרון. היה מחוסה דיינו, היה מגוי. לא, לא מקורה. לא היה מגוי. התיאטרון הוא תמיד... לא, אבל אמרת אודיאון, אבל אמרת אודיאון. כן, אבל לא, לא. אני אומר, כי זה תיאטרון קטן, אני לא... אוקיי, טוב. לא יודע להגיד לך אם זה היה רק למוזיקה או להופעות, מן הסתם הופעות. ובתוך החדר עץ הזה, חדר הכס, זה חדר מלכותי, מאוד מאוד מפואר, שהקיר הדרומי שלו השתמר לגובה של 6 מטר, שבחלקים התחתונים שלו... הוא היה מאותר בפרסקאות, בשכבה אחת של פרסקו ושכבה קודמת של סקו. אלה טכניקות שונות של ציורי קיר. והסיבה שהוא השתמר לגובה של 6 מטר בצד הדרומי, שוב, זה בגלל שהחדר פורק, ואם נוכל לראות את הקירות שלו, אתם תראו שני הקירות, המערבי והמזרחי, פורקו בצורה מדורגת בזווית של ההר, ובעצם בתוך החדר עצמו, שפכו את המילוי עד לגובה של 6 מטר, ולכן הפרסקו, ולא רק הפרסקו, גם הסטוקו, כן, אני קורא לזה העבודות בגבס בעולם העתיק, של פריטים אדריכליים שונים ועלי הקנטוס וכותרות שעשו מסטוקו, השתמרו עד לגובה הזה, שוב, בגלל שהוא מולה במכוון. אז יש את התיאטרון, יש את חדר הכס, יש מדרגות מונומנטליות שמובילות, תסתכלו, לתוך ההר, זאת אומרת, לתוך המילוי, דהיינו, יש שם מבנה מונומנטלי שמחכה שנחשוף אותו. שנייה, תעיפו מבט לכאן. אתם רואים את השרידים של המחסנים, ראשי הקירות של המחסנים, כמו במצדה, מי שלא רואה פה, אין בעיה. כשנלך עוד מעט להפסקה, אז נעבור כאן ונוכל לראות את זה בצד ימין. ובהמשך, אותו בית מרחץ עם הדוד שעדיין נמצא, וזה רק ההתחלה. שוב, בכל מקום שחופרים מתחת למילואים, יוצאים הסוידים האלה. מחסנים גם מולאו וכוסו? הכל, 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 הכל מולה, כוסה, במכוון, על ידי המלך. האם השתנתה ההבנה מתי היה המילואי? כי אני... כן. זאת אומרת, לפני 10 שנים, לי היה ברור, נראה לי זה מה שנקדעו אותנו, שבאמת המילואי כוסה בשלב הראשוני. נכון. והיום באמת ההבנה היא שהוא קושק בסוף. נכון. זה כן, בשנת 15 לפני הספירה, הביקור של מרקוס אגריפה, המשנה של אוגוסטוס, ככל הנראה עושים רמונט בחדר הכס, כי השלב האחרון של הפרסקו הוא ממש מקביל לשנת 15 בפומפאי, לפסיפסים שאנחנו מכירים לסגנון האמנותי של הפרסקאות בשנת 15 לפני הספירה בפומפאי. אנחנו מכירים את התאריך הזה בתור ביקור, ביקור מאוד מאוד חשוב שהיה של הורדוס. האדם שהכי קרוב לאוגוסטוס, שלא ביקר פה מעולם, הוא מכין את הביקור, וככל הנראה, כמו שאמרתי בפתיח בבוקר, אחרי הביקור הוא מתפנה עכשיו לחשוב על, על השינוי ייעוד, על הקבר שלו, איך הוא רוצה להיקבר, איך יראה הקבר, ובין היתר, על אותו מילוי אדיר, שכן, כמו שאמרתי בהקדמה בבוקר, עד החפירות כאן חשבנו, נכון, שעל פי יוספוס הוא בנה את הרודיון ושפך את המילוי האדיר כחלק אינטגרלי מהבנייה. היום אנחנו יודעים, בגלל כל המבנים שנחשפים מתחת למילואים, שמדובר רק אחרי הביקור של מרקוס אגריפה ב-15 לפני. למה הוא סיים? מה? כמה שנים אחרי שהוא סיים את הבנייה?
20 שנים. איזו בנייה? זה קשה מאוד לדעת. איזה מינוס 4, מינוס 15, 11 שנים, קרה, בסדר, בסדר. חדר הכס הוא לא חדר כס של האומון, הוא חדר כס לתיאטרון. ל-VIP. אוקיי? ל-VIP, להורדוס, למשנה. איזה תצפית באצטדיון צ'לסי. כן, בדיוק. או ב-NBA, מי שמכיר את החדרי VIP המסביב. יאללה, בואו. המדרגות העיקריות שערו מלמטה, אבל יותר... הנה, הם פה, תכף נגיע אליהם.